חגים מוזמנים לששון, ברשות הרב בליצקי, כל הציבור הקדוש הזה. אני שמח מאוד על ההזדמנות לעמוד כאן בבימה המכובדת הזאת ולמסור שיעור בלילה הגדול הזה, ליל הושענא רבה. מכמה סיבות. קודם כל כתוב בהלכה שמי שיש לו בית כנסת בתוך שכונתו והוא לא נכנס לבית הכנסת, הוא נקרא שכן רע. ככה מבואר בהלכה, לא זוכר כעת את הסימן המדויק. ואני גר מול בית הכנסת, ממש פה בחפץ חיים 14, ואת חטאי אני מזכיר, לא יוצא לי להיכנס הרבה. בעבר יותר, בשנים האחרונות פחות, אני מדי פעם כן מגיע בתפילה בבוקר, בשש וחצי, לפעמים במניין של ערבית, בשעה 9 בימות החול, אבל לא מספיק. אז אני באמת שמח שאני יכול לבוא לבקר כאן בבית הכנסת, לא להיות בגדר שכן רע. זה דבר ראשון. דבר שני, הערב הזה גם מבחינתי הוא סוג של סגירת מעגל. השיעור האחרון שמסרתי כאן בבית הכנסת היה במסגרת הרבה יותר מצומצמת. היה לפני שנתיים, בערב שבין י"א תשרי לי"ב בתשרי. בימים שבין כיפור לסוכות. י"ב בתשרי באותה שנה זה היה יום מאוד חשוב בחיים המשפחתיים שלנו. באותו תאריך בי"ב בתשרי נולדה לנו שלישייה של בנות חמודות שממש לאחרונה חגגו שנתיים. והיה שיעור כאן בבית הכנסת, הרב אסטרייכר, ששכחתי את השם הפרטי, יוסי, כן. אז הוא התקשר אליי בי"א בתשרי לפני שנתיים. זה היה בי"א בתשרי בצהריים. באותו יום היה אמור להיות הניתוח המתוכנן, ניתוח קיסרי, לידה של שלישייה, זה לידה בניתוח. והגענו ברוך השם לשלבים מתקדמים של הריון, והיה אמור להיות הניתוח. ואנחנו כבר חיכינו. חיכינו כבר להוציא את הסוד הזה מהבטן, שמרנו את הסוד הזה בבטן 8 חודשים, כן. ורק ההורים משני הצדדים ידעו, והיינו מתוחים, לחוצים, בכל זאת הריון כזה זה לא דבר של מה בכך, בפרט שהרופאים במהלך ההריון, בעיקר בתחילתו, מאוד מאוד הפחידו אותנו. אחרי שנודע לנו המידע שהתברכנו בברכה המשולשת, אז באותו מפגש עם הרופא שהוא בישר את הבשורה הזאת, הוא גם מיד אמר, אתם חייבים למצוא את הרב שיתיר לכם לעשות דילול. והוא הפחיד אותנו מאוד מאוד, כנראה בצדק מבחינתו, כי אחר כך שהגענו לשלבים מתקדמים, אז הרופא אמר לנו שאם כל ההריונות מרובי העוברים היו מגיעים לשלב כזה, לא היינו אומרים, אבל אתם ברוך השם זכיתם, ויש אחרים שלא זכו, אז אנחנו מבחינתנו אומרים את מה שיותר בטוח מבחינה רפואית. והפחיד אותנו מאוד, והיינו מאוד מאוד בלחץ. ויום כיפור של אותה שנה היה בשבילי יום כמו כל שנה, אבל באותה שנה במיוחד, יום של תפילות, של בקשות. כל התקופה הזאת הייתה תקופה לחוצה ומתוחה, שהכל יעבור בשלום, ועוד שבוע, ועוד שבוע. ובסופו של דבר, התאריך של הניתוח נקבע לי"א בתשרי. אז למחרת יום כיפור, אני זוכר במוצאי יום כיפור, הלכנו לבית חולים תל השומר לעשות בדיקות לפני ניתוח, ולמחרת חזרנו, והתאשפזנו במחלקה. אני אומר התאשפזנו יותר, כן, לא שאני לברי לוין, שהרגל של אשתי כואבת לנו והכל, אבל התאשפזנו במחלקה וחיכינו לניתוח. אבל כדרכם של, כטיבו של עולם, אז לפעמים נכנסו כמה ניתוחים דחופים של מצבי פתע, והתור שלנו נדחה ונדחה, עד שבסופו של דבר הרופא המנתח, שמלכתחילה היינו אצלו בפרטי כדי שבתאריך הזה הוא ינתח והכל, בסופו של דבר הוא
הוא אמר, אני כאן, אבל אין לי פה מספיק רופאי ילדים בבניין בשביל ניתוח כזה, ואין ברירה, צריך לדחות את הניתוח למחר. אז בשביל אשתי זו הייתה אכזבה מאוד מאוד גדולה. כבר עשתה להיות אחרי. והיא נכנסה למצב, כאילו התחילה בכי וזה, ואולי בכל זאת הוא הרגיע אותה וזה. וקיבלנו את הגזרה, והוא הציע לה להתאשפז במחלקה, לא לחזור הביתה. היא יצאה מהבית בבוקר בידיעה שפעם הבאה שהיא מגיעה הביתה, היא מגיעה עם עוד שלוש חבילות קטנות. אז היא לא רצתה לחזור הביתה, אז אני אמר לה, תתאשפזי במחלקה, ולמחרת בבוקר תהיי ככה ראשונה בתור. זה היה יום שישי, אותה שנה יום כיפור יצא ביום רביעי, הניתוח היה אמור להיות חמישי, זה היה יום שישי. טוב, ואני, הילדים, יש לנו עוד ילדים, ברוך השם, אז הם היו בבית, וידעו שהם לא ידעו, הם לא ידעו כלום, ידעו שאמא הייתה צריכה לצאת ללדת, כי היא הרגישה צירים כביכול, והם חיכו בבית לבשורות, אז חזרתי ואמרתי, לא, זה לא מתפתח, מחר ינסו לעשות איזה משהו. אז חזרתי הביתה, ואשתי הייתה מאושפזת, חופש, ילדים אחרים בבית, לחץ, ואז יוסי התקשר ואמר שצריך למלות פה מקום, למסור שיעור, לא משנה על מה, העיקר תבוא למסור. מבחינה הגיונית, היה לי את כל הסיבות בעולם לסרב, כן? הראש בכלל לא נמצא במקום הזה למסור שיעור, והילדים בבית לא היו עם אבא ואמא כל היום, ואשתי מאושפזת במחלקה, ולמחר יש ניתוח. אז היה לי את כל הסיבות לסרב. אבל אמרתי לעצמי, מי יודע, אולי אני אלך למסור את השיעור, והזכות הזאת תעמוד לנו שהכל יעבור בשלום והכל יהיה בסדר. ובכל זאת באתי לפה באותו ליל ערב שבין י' לי"ב בתשרי, חמישי בערב, ומסרתי שיעור הרבה יותר מצומצם מהקהל שיש פה עכשיו, גם אחרי הקהל שיצא. אז היה שיעור הרבה יותר מצומצם, דיברנו על הלכות של סוכות, אני חושב, בניית הסוכה, מיליתי את הגיליון, את החלל שנוצר בעקבות הרב שלו הגיע, ולמחרת, בשש בבוקר, אשתי התקשרה שעכשיו לוקחים אותה לניתוח. אז ישר ככה התלבשתי במהירות ונסעתי במהירות לבית החולים, והגעתי עוד לפני שלקחו אותה וזה, ומאז הכל היסטוריה. וברוך השם, הכל זה יצא לשלום, וזכינו לשלוש בנות קטנות וחמודות, וזה היה השיעור האחרון שמסרתי. ועכשיו, ממש בין יום כיפור לסוכות, חגגנו מולדת שנתיים. אגב, התחייה הזאת, ביום אחד, מי"א בתשרי לי"ב בתשרי, בשבילנו היא משמעותית, כי הבכורה שלנו, באותו יום, י"ב בתשרי, חגיגה בת מצווה. אז ככה שיש לנו ארבע בנות, באותו תאריך, בי"ב בתשרי. אז חיסכון, חיסכון, שמחה, שמחה גדולה, ואני שמח, שנתיים אחרי, לבוא כאן עוד פעם למסור שיעור. אני תמיד אומר לאשתי, שמזמינים אותי למסור שיעור, אז אני מאוד משתדל להיענות בחיוב, למסור שיעורים, אם יש את היכולת למסור שיעור, אנשים מבקשים ורוצים, אז אני בשמחה נעתר לבקשה. בפרט אם זה בשעות הערב, כי מאז שהשלישייה נולדה, אז החיים שלנו השתנו ללא הכר. בשנה הראשונה עוד היה לנו עוזרת בבית, אז פחות או יותר הצלחנו לשמור על שגרה רגילה, אבל עכשיו כבר שנה שאנחנו בלי עזרה, ואנחנו מתפקדים כאבא ואמא לכל דבר בעניין, כל שאר התפקדים, וזה חוויה גדולה, אבל גם צורכת הרבה כוח והרבה משאבים של רצון, של סבלנות, של אין ספק. אז אני צריך הרבה להיות בבית ולעזור, כמובן, אבל זכיתי באישה כשרה שאומרת לי שאם יש שיעור תורה, אז בשביל זה אתה יכול לצאת למסור. אז אני לפעמים גם שמח להזדמנות ככה לצאת, למצוא את התירוץ הזה, אומרים, בהלצה שיעקב אבינו תיקן תפילת ערבית
למה יעקב תיקן תפילת ערבית? כי האפשרות השנייה הייתה להשכיב 12 ילדים לישון. אז כגברים תמיד אומרים, אני יוצא לערבית. יוצא לערבית, הוא יוצא, חוזר אחרי חצי שעה, 40 דקות. אני רוצה לומר לכם שערבית לוקח 10 דקות. בפרט ברעננה, הערבית פה היא מאוד מהירה. כן, אז יוצאים, אבל יוצאים מהבית, יוצאים את התירוצים. טוב, זה ההקדמה. לעצם העניין, לעצם השיעור. הכותרת של השיעור זה הדרך הלוך לעומת הדרך הזור. באמת דברים אמורים. אנחנו נמצאים בהושענא רבה, יום לפני שמיני עצרת ושמחת תורה. כידוע, שמיני עצרת זה חג מהתורה, ושמחת תורה זה חג מדרבנן. שמיני עצרת, זה כתוב בתורה, שביום השמיני, עצרת, תעצרו עמי עוד יום אחד, אבל שמחת תורה זה לא משהו מהתורה, אלא ככה הסתדר שתקנו את קריאה בתורה, תקנו שנסיים את הקריאה בתורה, את חומש דברים, נסיים בשמיני עצרת, ובכך נחגוג בשמיני עצרת את שמחת תורה. היה תקופה שבארץ ישראל היו מסיימים את התורה פעם בשלוש שנים, כך היה מחזור הקריאה, אז רק פעם בשלוש שנים היה שמחת תורה, ביחד עם שמיני עצרת. אז זה שני חגים שלכאורה לא קשורים אחד לשני, עד כדי כך שראיתי ששואלים, הרי כידוע, בכל המועד שאנחנו נמצאים עכשיו, אין חתונות. לא עושים חתונות בכל המועד, כי לא מערבים שמחה בשמחה, ושמחת בחגיך ולא באשתך, דורשים חז"ל. אז שואלים, אז איך אנחנו מערבבים את שמחת התורה עם השמחה של שמיני עצרת, שזה שמחת יום טוב, ערבוב שמחה בשמחה. עד כדי כך שואלים, אבל ככה הרכיבו לנו, ואם הרכיבו לנו כנראה שיש קשר, אבל לכל פנים, בשמיני עצרת, מעבר לחג ומעבר לשמחת התורה, אנחנו גם מתחילים להזכיר גבורות גשמים. ובעזרת השם, בחג, בבוקר, החזן, התפלל תפילת גשם, יש נוהגים לפני תפילת מוסף, יש נוהגים במהלך חזרת השץ, לפי הנוסחאות השונות, אומרת תפילת הגשם, שאתה הוא השם אלוקינו, משיב הרוח ומוריד הגשם, ונתחיל לבקש, משיב הרוח ומוריד הגשם. אשתי בדיוק נכנסה והיא פספסה את כל הקטע, זה אני יכול לומר. טוב. מה? יש את הבכורה שנולדה, עכשיו היא כבר בת 14. אז מתחילים לומר משיב הרוח ומוריד הגשם, להזכיר גבורות גשמים. השנה הגשמים הגיעו אולי קצת מוקדם מדי, אנחנו אחרי יומיים של גשמים במרכז, בירושלים, בצפון, ראינו את התמונות מטבריה, מה שקרה שם, הצפות, מקומות אחרים בארץ. תמיד שיורדים גשמים בחג, אז אנשים מתחילים קצת לנוע באי נוחות. הרי המשנה אומרת שגשמים בחג זה סימן כללה, כעבד שבא למזוג כוס מים לרבו, ורבו שופך לו את קיתון המים בפניו. אז אנחנו באים לסוכה לעשות את רצון השם, בסוכות ישבו שבעת ימים, ושופכים לנו כוס מים כאילו לא רוצים בעבודה שלנו. אז אנחנו משתדלים ללחם את עצמנו ולהתעלות בכל מיני סברות, כי יש אומרים שגשמים בחג סימן כללה, זה רק בלילה הראשון. באותו לילה שיש חובה להיות בסוכה, ולאכול כזית או כביצה בסוכה, אז באותו לילה שיש חובה, אם באים ושופכים עלינו מים מלמעלה, זה סימן כללה. אבל בשאר הימים שרצה אוכל בסוכה, לא רצה, אינו אוכל אכילת קבע, אוכל דברים שלא חייבים בסוכה, או שהוא אוכל הכל אכילות הרי, בשאר הימים הוא לא חייב להיות בסוכה. אז בשאר הימים זה לא סימן כללה, כי לא היה חובה עלינו להיות בסוכה. אז יש שיטות כאלה. אנחנו מנחמים את עצמנו שהגשם לא ירד בלילה הראשון בשאר הימים, ולכן זה לא סימן כללה. אני זוכר לפני כמה שנים, אולי יש פה אנשים שיודעים יותר טוב ממני, מתי היה פעם, איזה שנה האחרונה הייתה שנה מעוברת? אז השנה, מה?
לפני שנתיים, תשע"ו, הייתה שנה מעוברת. היי, היי. טוב, לפני כמה שנים הייתה שנה מעוברת, זה משפט תמיד נכון. ובסוכות של אחריו, היינו בחג הראשון בירושלים, אצל ההורים של אשתי בשכונת ארנוף, ויצאנו לסוכה, סוכה יפהפייה, יש מהסלון מרפסת שמשקיפה על כל הנוף, זה הר נוף, כן? אז יש הרבה נוף שם, וסוכה גדולה, מרפסת גדולה, סוכה גדולה, בחלום, בסלון, באותו מפלס, לא צריך. הרי במצוות ברחג הסוכות יש אנשים שבשבילם הסוכה היא דירת ארעי בדרגה מספר 10, ויש אנשים שזה פחות, כל אחד לפי מה שהוא זכה. יש אנשים שצריכים לנדוד לחנייה, לרדת כל פעם, יורדים למטה כמה קומות, לחנייה, בונים שם סוכה, מגיעים למטה, שוכחים נזכרים ששכחו את המלח, עולים עוד פעם למעלה, מגיעים למטה, נזכרים ששכחו את הקטשופ, עוד פעם למעלה, ועולים ויורדים, וזה כל ארוחה זה אופורציה שלמה. זה, יש אנשים כאלה, יש אנשים שגם זה לא מתאפשר להם, מתקשר ליהודי השנה, כמה ימים לפני חג הסוכות, הוא אומר לי, הרב, אני לא יודע מה לעשות, הוא גר בהרצליה, כל הרחוב עובר תמ"א 38, כל הרחוב הוא מגרש בנייה אחד גדול, אתר בנייה אחד גדול, אין חניות, ברחוב נלחמים על כל חניה פנויה, אין סיכוי שיאפשרו לי לבנות שם סוכה וחנייה. אני צריך, המקום, אין איפה לבנות סוכה. אני צריך למדוד לכמה רחובות, צפון, הדרום, המזרח, המערבה. מה אני עושה? באמת, היהודי הזה, השנה, לא זה דירת ארעי, ממש, הוא מצא איזה בית כנסת שבנה סוכה, כמה רחובות מהבית, וכל פעם הוא הולך לבד, יש לו אישה, אישה פטורה מהסוכה, ילדים קטנים. הוא הולך, אוכל לבד, בלי אשתו, בלי ילדיו, לישון, הוא לא יכול לישון שם, אז כל אחד עם הסוכה שלו. אבל שם יש להם ברוך השם סוכה במפלס של הסלון, מרפסת גדולה, סוכה יפהפייה, קישוטים, ממש דירת ארעי, אבל דירה יפה. וישבנו שם בלילה הראשון עם השולחן החג, ארוך יפה, והמנות הראשונות המעוצבות, וכולם לבושים בבגדים חדשים. והתיישבנו ועשינו קידוש, או לא הצלחנו לעשות קידוש, והתחיל לרדת גשם, באופן שהכוסות התחילו להתמלות במים, מה שנקרא משתשרח המקפה. ונאלצנו להעתיק את כל המאכל פנימה, בלילה הראשון, יש דיונים גדולים, מצטער פתור, חייב, לחכות, לא לחכות, דיונים גדולים. בקיצור, התחושה בקרב תושבי השכונה למחרת בבוקר הייתה תחושה קשה. באנו בלילה הראשון, לא בשער הימים, בלילה הראשון, בדיוק בזמן שכל השכונה אחרי תפילת ערבית מגיעים הביתה לשבת בסוכה, לקיים את המצווה עם כל ההתרגשות, מגיעים וממש שפכו לנו קיתון מים בפנים. התחושה הייתה תחושה קשה, עד שאחד הרבנים נזכר בדברי החתם סופר. שהחתם סופר כותב, לא ראיתי את זה בפנים, אבל זה מה שהוא אמר אז, שהחתם סופר כותב שגשמים בחג הסוכות, שמגיעים בחג סוכות שמגיע אחרי שנה מעוברת, זה לא סימן כללה. מאחר שזה שנה מעוברת, אז יש עוד חודש, זה לא סימן כללה, והתנחמנו בחתם סופר הזה. אז תמיד שיש גשמים בחג הסוכות, זה מפריע ככה, זה מפריע. והשנה הם הקדימו, אבל אנחנו נתחיל להזכיר רק בשמיני עצרת, אבל לבקש ותן טל ומטר לברכה, אנחנו נמתין 15 יום עד שנגיע לתאריך זין במר חשבן, ככה זה בארץ ישראל, בחוץ לארץ זה 60 יום מהתקופה, אבל פה בארץ ישראל זין במר חשבן, ורק אז נתחיל לבקש גם ותן טל ומטר לברכה. משיב הרוח מוריד הגשם זה לא בקשה. זה חלק מעתה גיבור לעולם השם, מחיי מתים אתה רב להושיע,
משיבה רוח, מוריד הגשם, מחלקל חיים בחסד, מחיי מתים בערכים רבים, מזכירים גבורות השם. משבחים את הקדוש ברוך הוא, הזכרה. הבקשה זה בברכת השנים. ותן טל ומטר לברכה, ואנחנו נמתין שבועיים, 15 יום, עד זין במר חשבן. וזאת למה? מפורסם וידוע. לתת זמן לעולי רגלים, לחזור ולהגיע יבשים, נקיים, בטוחים, עד שהאחרון בהם מגיע לנהר פרת, שזה המקום הרחוק ביותר, בארץ ישראל, בירושלים. ואחרי שאנחנו בטוחים שאחרון העולי רגלים הגיע לביתו, אז אנחנו אומרים, עכשיו כבר אפשר לבקש, יאללה, ותן טל ומטר לברכה. ולמרות שבתקופה הזאת, לצערנו, אנחנו כבר קרוב ל-2,000 שנה בלי בית מקדש, ואין עולי רגלים. וגם אם היו עולי רגלים, יש לנו היום רכבים וכל מיני אמצעי תחבורה שהגשם לא מפריע להם, לפחות הגשם הרגיל. כן, אנחנו עדיין רואים שגשמים יכולים להפריע. אנחנו תושבי רעננה, יודעים מה קורה כאן ברחוב נער סיני. כל חורף מחדש. מקווים שהשנה, בעקבות השיפוצים שעשו במערכת הביוב באחוזה, מקווה שהשנה האדמו"ר לא ימצא את עצמו מרים ספרים, המדפים התחתוניים. אז הכל פנים, הגשמים, למרות, אבל תקנה במקומה עומדת, ואנחנו לא נזכיר גשמים, לא נבקש גשמים עד זין במר חשבן. אבל נתחיל להזכיר בעזרת השם בשמחת תורה. שמעתי פעם שאלה יפה. אם אנחנו כל כך דואגים לעולי רגלים, שלא ירד עליהם הגשם, כמו שאמרנו בהפטרה של סוכות, ולא עליהם הגשם, שלא ירד עליהם הגשם, אז למה אנחנו דואגים להם רק בדרך הזו מחג הסוכות? למה אנחנו לא דואגים להם גם בדרך הלוך לחג הפסח? אם לוקח לעולי רגלים שבועיים הדרך מירושלים לנהר פרת, אז אותו פרק זמן לוקח לפני חג הפסח. אז סביר לומר ששבועיים לפני פסח, בראש חודש ניסן, הם יוצאים לדרכם לעלות לירושלים, לכיוון הלוך. ואז אנחנו אומרים, ותן טל ומטר לברכה, מתי נפסיק לבקש? ביום טוב ראשון של פסח. אז איפה נעלמה הדאגה לעולי רגלים בדרך הלוך לחג הפסח? למה אנחנו דואגים להם רק בדרך הזו מחג הסוכות? זו שאלה שאלה יפה. יש הבדלים נמצאים בדרך לבית המקדש ובדרך מבית. טוב, זה הנושא של השיעור, הדרך הלוך לעומת הדרך הזו. אבל לפני שנגיע לדברים שמזכיר כאן הרב קנטרוביץ', יש, אני הייתי בהסמכה. אני הייתי במעמד ההסמכה, חלוקת התעודות של צור במרב. יש, לפני שנגיע למה שאמר, שני תירוצים. בערב הזה אנחנו נגיד, בזמן שנותר לנו שלושה תירוצים. שני תירוצים בקצרה, עוד תירוץ אחד, קצת נרחיב בו. תירוץ ראשון, פשוט, בשם הרב שלמה זמן אוירבך, זכר צדיק לברכה. תירוץ פשוט, יפה בפשטותו, תירוץ פשוט, אמרתי כבר? כן, פשוט. מה התירוץ? הוא אומר ככה. הוא אומר שבדרך סוכות מגיע אחרי תקופת הקיץ. כשאנחנו עולים לרגל אל חג הסוכות, אנחנו עולים בחודש אלול, במהלך תחילת חודש תשרי, כולנו עם אווירה של קיץ, עם בגדים של קיץ, עם נעליים של קיץ, בלי מטריות, בלי מעילים. לא, אנחנו לא ערוכים לגשם שירד. אם פתאום בדרך הזו מחג הסוכות, שאנחנו במוד של קיץ, יתפוס אותנו הגשם, זה יהיה ברדק. אין לנו מעיל, אין לנו מטריה. הדרכים יבשות, והגשם הראשון תמיד משבש את הדרכים, והגשם הראשון תמיד תופס אותנו לא מוכנים. חברת החשמל כל שנה מחדש מופתעת שהחורף הגיע. כשמגיע החורף יש עצים שנפלו על קווי החשמל ויש הפסקות חשמל, כאילו
אין להם לוח שנה שם במשרדים, וגם עכשיו הייתי באותו, איזה יום זה היה? יום שני, שלשום היה גשמים, הייתי באותו בוקר באליכים, מושב אליכים, ליד כפר רואה, היה שם הפסקת חשמל, ביחד עם כל האזור שם של חדרה, הגשם הראשון, אנחנו תמיד לא מוכנים לגשם הראשון, ואם ירד על עולי הרגלים, שהם כבר יורדי הרגלים, אם ירד עליהם גשם, זה באמת יהיה לא נעים, אנחנו דואגים להם, ולכן נמנעים מלבקש על הברכה, על הגשמים, עד שהאחרון שבהם מגיע לביתו. אבל בדרך הלוך לחג הפסח, אנחנו מגיעים עם מוד של חורף, עם המעילים, והמטריות, והדרכים בלאו הכי מלאות מים ומקולקלות. אז אנחנו כבר רגילים, אנחנו כבר מסתדרים, אדם כבר ערוך, מוכן, יש גשם, שולף את המטריה, שם את המעיל גשם. אז בדרך הלוך לחג הפסח, הגשם לא כל כך יפריע ויטריד, ולכן למה להפסיק מלבקש על הברכה של הגשמים? זה לא כל כך נורא בדרך הלוך לחג הפסח, מאשר בדרך חזור מחג הסוכות. ולכן, בדרך הזו בחג הסוכות דואגים להם, בדרך הלוך לחג הפסח אין צורך לדאוג, אנחנו נסתדר, אנחנו רגילים, ערוכים. זה התירוץ הפשטני והיפה של הרב שלמה זמן אוירבך. אז בהליכתם, אומרת הגמרא, וגם בחזירתם, גם בחזרה. אז טוב, זה תירוץ אחד. תירוץ שני, הרב יוסף שלום אלישיב, זכר צדיק לברכה, הרב אלישיב, הוא אמר תירוץ יותר, נקרא לזה למדני, יותר מעמיק. הוא אמר שהרבה יותר קל לא להתחיל מאשר להפסיק. אחרי שאנחנו כבר מבקשים על הגשמים, וזו תקופה של גשמים, אתה רוצה להפסיק שבועיים לפני הזמן? איך אתה יכול להפסיק מלבקש על הברכה של הגשמים? לא להתחיל לדחות את ההתחלה, זה פחות קשה מאשר להפסיק לפני הזמן. אני אתן לך דוגמה, לפני שנתיים, ביחד עם עוד כמה חברים טובים, ארגנו פה ברעננה, בכנסת הגדול, כנס שנקרא מחויבות להלכה. זה היה לפני שנתיים, זה היה באיסרו חג של סוכות. זה ממש היה לפני שנתיים. יכלתי להתעסק בארגון, בגלל שהאישה והקטנות עדיין היו במלונית, במחלקות. אז עדיין היה לי את היכולת. ומאוד רציתי, זה היה בכנסת הגדול. ומאוד רציתי מורי ורבי אדון הרב אשר וייס יבוא לשאת שם דברים. היה לי מאוד חשוב. ונסענו אליו משלחת, אני וגם הרב אישון, הרב מזרחאים, הרב זילברמן, מי שמכיר, נסענו אליו ודיברנו איתו שאם הוא יכול לבוא לשאת דברים. והוא אמר כן, הוא מזדהה עם המטרה ועם העניין והכל, אבל הוא אמר, פתחנו אמונים, נו, בואו, מתי נקבע את זה? ורב אושר אמר שבכל ערב מימות השבוע יש לו שיעור קבוע. בכל שיעור קבוע שרב אושר וייס מוסר יש מאות משתתפים. רוב השיעורים הם בירושלים, שיעור אחד בבני ברק. הוא אומר, אני לא יכול, אין לי ערב פנוי. אין לי ערב פנוי, אני לא יכול לבטל שיעור, כמה שהמטרה חשובה. אני לא יכול לבטל שיעור, שיעור תורה. אז בסופו של דבר סוכם, שבאיסרו חג של שמיני עצרת זה יסתדר, ואז הוא אמר לנו, הוא אמר, אחרי שהשיעורים חוזרים לשגרה, פתאום לומר הערב אין שיעור כי הרב צריך ללכת לשתף באיזה כנס, הוא אומר, אני לא יכול לעשות את זה. אבל עכשיו יש, בסוכות, בכל מקרה יש תקופה של בין הזמנים, ובגלל המועד, אז אני באותו ערב לא יחדש את השיעור אחרי תקופת ההפסקה, זה הרבה יותר קל. אז לכן זה נקבע באיסרו חג של סוכות של שמיני עצרת. אז לכן זה נקבע. אותו דבר אמר הרב אלישיב, אנחנו באמת דואגים לעולי רגלים בדרך הלוך וגם בדרך חזור. בדרך חזור מסוכות ובדרך הלוך לפסח. דואגים להם. אבל
הדאגה הזאת יש בכוחה לא להתחיל את בקשת הגשמים, אין בכוחה להפסיק את בקשת הגשמים שבועיים לפני תום הזמן. טוב, זה התירוץ השני. והתירוץ השלישי, להבדיל בין החיים לחיים, שמעתי אותו בשם הרב רב חיים קניבסקי, שיחיו לאורך חיים טובים וארוכים, והוא אמר תירוץ, אפשר לומר, חסידי. אמרנו תירוץ פשט, תירוץ יותר מעמיק טיפה, ותירוץ על דרך החסידות. הוא אמר שבדרך הלוך לפסח, הגשם לא יפריע לעולי רגלים. כי הם בדרך עכשיו לירושלים. המחשבות שלהם נמצאות בבית המקדש, בהקרבת קורבן הפסח, בעבודת הכהנים, בשירת הלוויים, שירת גשם, למי זה מפריע? הם בהתלהבות עכשיו לקראת ירושלים, עיר הקודש והמקדש. גשם, זה מה שיפריע? זה מה שיבאס? מה פתאום? הירושלמי כותב, בית אלוקים נהלך ברגש, ברגש ראשי תיבות, ברד, רוח, גשם, שלג. יהיה, ירד, ברד, אנחנו הולכים. בהתלהבות של קדושה. אבל, כשנמצאים בדרך הזו מחג הסוכות, אז אנחנו כבר אחרי, עשי. עכשיו המחשבות, החורף האפור מחכה, וצריך לחזור לשגרה, וצריך לחזור לעבודת הכפיים, ואחרי משיב הרוח, כל הרוחניות שקיבלנו בתקופת הימים הנוראים, צריך להתעסק עם מוריד הגשם, קצת עם הגשמיות, קצת לפרנס את כל החובות של החגים, את המינוס בבנק. והמחשבות זה לקראת השגרה האפורה, ואז כשהמחשבות נמצאות שם, אז כל דבר קטן יכול להטריד ולהפריע, ולכן אם הגשם יתפוס את העולי רגלים בדרך הזו, כשהמחשבות נמצאות, השגרה האפורה, זה יפריע, וצריך לדאוג לה. אבל בדרך הלוך לפסח, שום דבר לא יפריע. את הצירוץ הזה שמעתי לפני הרבה שנים, כשהייתי בחור, ולימים חוויתי את הצירוץ הזה על בשרי ממש. מה אני מתכוון? לפני 12 שנה, לפני 12 שנה יצא לי לנסוע בראש השנה לאומן. הייתי בראש השנה לאומן. פעם אחת. קורה במשפחות הכי טובות. ואז עוד לא היה כמו שהיום, גם אז זה היה, אבל היום זה בכלל נהיה תעשייה, אז עוד היה עוד לפני. היום זה פסטיבל. היום זה פסטיבל, כן. ונסעתי. לא יודע למה, היה מישהו שהגיע אליי הביתה, איש מקצוע, וככה עבד עליי קשה, ובסופו של דבר יש לי גם בדוד שנוסע כל שנה. החלטתי, אני רוצה לחקור, אני רוצה פעם אחת לנסוע, נסעתי. ואתם מכירים, אתם שומעים, רואים במי שהיה, או גם מי שלא היה, שומעים בעיתונות, בזה, רואים את המראות בשדה התעופה, מגיעים לשדה התעופה, בן גוריון זה כבר היה נתב"ג 2000, זה כבר היה טרמינל החדש, והיה תורות ארוכים לבידוק הביטחוני, לכל דבר, לביקורת דרכונים. כשיש תור, בדרך כלל אנשים מתחילים להתעצבן. אם זה תור ברמזור, מתחילים לצפצף, מתחילים פה, אנשים מתעצבנים. אבל שמה, אף אחד לא יתעצבן. יש תור, אז בינתיים נשאיר משהו. אשריך, ומי ייתן לנו עבר כיונה, עוף על הציון הקדוש אומנה, ושירים של ברסלב, ועושים ריקודים, ואם מישהו ככה עוקף, אחי, בכיף, תעקוף, מה אשריך? אין שום בעיה, הכל בסדר, כל אחד מוותר לשני, נותן לשני, באמת, סוף סוף עברנו את כל הביקורות, הגענו לדיוטי פרי. אגב, בשבילי זה היה פעם ראשונה שיצאתי מהארץ. זה היה פעם ראשונה שחוויתי את כל החוויה הזאת, של המכונית המרופפת והדיוטי והכל,
הגענו ועשינו סיור קצר והגענו לאיפה שצריך להגיע. קצת הסתבכנו שם עם כל השערים והכל, הגענו, עלינו על המטוס. טיסת צ'ארטר. כל זמן שכל אלו שעשו צ'ק אין לא יגיעו למטוס, המטוס לא ימריא. אז אנחנו מחכים ושואלים מה קורה. לא היה מזגן, היה חנוק, מטוס קטן, הרבה נוסעים. שואלים מה קורה, אמרו יש שלושה אנשים שעשו צ'קים, מופיעים במסכים, במחשבים, אבל לא הגיעו, כנראה שהם עושים קניות בדיוטי, כן? אז מחכים להם, אין ברירה. ולי זה היה קשה, אני כבר רוצה, קשה לחכות, וחם ולא נעים, וכשכבר... הייתי בטוח שכשהשלושה חבר'ה האלה יופיעו בקטמת המטוס, יזרקו עליהם עגבניות או כל מה שיש ביד. ככה חשבתי. אנחנו מכירים את, שמענו על טיסת השוקולד והכל, מכירים את הלך הרוח בזה. אז ככה חשבתי. החבר'ה האלה הגיעו בקדמת המטוס, כולם מכרו להם כפיים, קיבלו אותם בשירים וריקודים, בואו, תיכנסו, אשריכם וזה. הכל קיבלו את זה. אם יש עיכוב, יש מניעות, מניעות מרבינו. מניעות מרבינו. וכנראה זה צריך לעבוד תיקונים ותיקונים ומניעות ומניעות, זה כל הלשון, הז'רגון שם של השפה, מניעות ותיקונים וזה. אחר כך נחתנו בשדה התעופה באודסה, וגם שם תור ואוטו, ולהגיע לאוטובוס, ולתפוס מקום באוטובוס, וכל דבר זה תור, וכולם כיבדו את כולם, והכל עבר בשלום, ועלינו על האוטובוס, ונסענו כמה שעות עד שהגענו לאומן, וירדנו בחוף פושקינה, והלכנו לחפש דירה, ובהזדמנות אחרת נספר לכם את החוויות שהיו באותם ימים, באותו ראש השנה באומן. איתה איתך? יש עוד כמה שנים. כן. אז בקיצור, זה היה הדרך הלוך. כשראש השנה הסתיים והתחלנו את הדרך הזור, אז כולם, לא משנה אם אתה נוסע לקייב או לאודסה, ולא משנה באיזה חברת תיירות קנית את הכרטיס, כולם צריכים לרדת לרחוב למטה, לתפוס אוטובוס, שיקח אותך חלק מאוטובוסים יוצאים לקייב, חלק לאודסה. לא היה אפשרי לתפוס, כי אם היית רוצה לשים את המזוודה שלך בתא המטען, היית עולה לאוטובוס כבר עם מקום. היית עולה למעלה, לא, תשים את המזוודה בתא המטען. ואיזה דחיפות, ואיזה צעקות, ואיזה אווירה לא נעימה, וכללות, וכל הדרך הייתה ככה עצבים, ותהיה לי, וזה, ולמה תוקף, ולמה שר. ראיתי את ההבדל בין דרך הלוך לדרך הזאת. דרך הלוך, כולם חושבים, נוסעים לצדיק, נוסעים לראש השנה, שום דבר לא יפריע אשריך, אבל בדרך חזור, שחוזרים הביתה, חוזרים לשגרה, כל דבר מפריע. ולכן אמר רב חיים קניבסקי, בדרך הלוך, בית אלוקים נהלך ברגש. זה לא יפריע, זה לא יטריד. אבל בדרך חזור זה יטריד, ולכן רק בדרך חזור אנחנו דואגים לעולי רגלים. יהי רצון שהשנה הזאת תהיה שנת צובה, שנת ברכה, שנה של גשמי ברכה, שנה של בריאות והצלחה בכל העניינים, אמן ואמן. תודה רבה, תודה רבה לרב שבתאי. אני רוצה רק לספר דבר אחד לגבי הגשמים בסוכה. מספרים שהאדמו"ר מקלויזנבורג היה יושב בסוכה כשיורד הגשם, ושאלו אותו, הרי כתוב שרק הדיוט נשאר בסוכה, מה הייתה התשובה שלו? הוא אמר, ישנה אמרה שכל מה שאומר לך בעל הבית עשה חוץ מצא. מי זה בעל הבית? ריבונו של עולם. וצא בגימטריה סוכה. תבדוק שניהם 91. לכן לא נשאר בסוכה.